congratulations. A lot of us don't make it to that age. Happy birthday, FEMA, from Malcolm and Sylvan. Wish you many more birthdays. Many more. And enjoy your day. Enjoy it, man. 60th birthday. May you have many blessings. Fred, happy birthday. Wish you many blessings and great this year. FEMA, congratulations, Mazel Tov, and I wish you all the best. FEMA, hey, how you doing? I just want to wish you a Mazel Tov, happy birthday. I just want to wish you nothing but happiness, health, and all the good things. Yalla, baby. Frank, happy birthday. Frank, happy birthday. אפרים, שיהיה לך המון המון מזל טוב, יום הולדתך ה-60, שיהיה לך המון בריאות, אושר, הצלחה, מה שאתה מאחל לעצמך, אני מקווה אפרים, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ליום הולדת 60, אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות, אושר, הרבה נכדים, ילדים שיתרוצצו סביבך, ושתהיה מאושר ותחייך כל החיים. מזל טוב. לאפרים, שיהיה לך הרבה מזל טוב ליום הולדת 60, אני מאחל לך הרבה בריאות, הרבה בהצלחה בכל מה שתעשה. שכל החלומות שלך יתגשמו, הרבה מזל טוב. אפרים, המון מזל טוב ליום הולדת 60, דבר חשוב. עברת חצי, עכשיו מתחילים את החצי השני. שיהיה לך המון בהצלחה, אושר, בריאות, שהילד שלך תותח הזה ישמור עליך. וזהו, אוהבים אותך, והכי חשוב תמשיך להיות בריא. אפרים, מזל טוב בהגיעך לחצי הדרך. מקווה שאתה מבסוט מהחיים. הילד ילד טוב, עושה למענך הרבה. שתהיה בריא ושמח, כל השאר בונוס. מזל טוב. טוב, לאפרים הרבה מזל טוב ליום הולדת 60, זה גיל מאוד מכובד. אני באמת רוצה לאחל לך את אושר, בריאות, נכדים, ילדים, אהבה של כולם, ורק שתהיה בריא עד 120 שנה, אוהבים אותך. אפרים, מה שלומך? בן 60, רוצה להגיד המון מזל טוב. יום הולדת, בהצלחה, בריאות, אושר, כושר, יושר, עד 120, 200 ילדים, אבל רק בנות. אפרים, המון מזל טוב, הבנתי שהגעת ל-60, שתגיע ל-120, אני מקווה לדבר איתך עוד פעם, שתהיה בריא, שתהיה מאושר, שתשיג את כל מה שתרצה בחיים, מדייוויד בלאט ומכבי תל אביב. מזל טוב.